דני היה בטוח שהוא חייב מעל 400,000 שקלים, עד שגילה כמה הוא באמת ישלם. הסיפור של דני קרה במלחמה הקודמת, אבל הוא רלוונטי בדיוק למה שקורה עכשיו במלחמת שאגת הארי. דני, בעל עסק קטן, הפסיד כמעט את כל ההכנסה שלו בתקופת הלחימה. כדי לשרוד, הוא עשה מה שרוב האנשים עושים. לקח הלוואות, גלגל חובות, שילם מינימום. ותוך חודשים, החוב שלו התנפח ליותר מ-400,000 שקלים. מכתבים, איומים בעיקולים ולחץ שלא נגמר. אבל אז הגיע הטוויסט. דני נכנס להליך חדלות פירעון, ומה שקרה הפתיע אפילו אותו. במקום להמשיך להילחץ מהחוב המלא, נקבע לו לשלם סכום חודשי שהוא כן יכול לעמוד בו, ובסוף ההליך חלק גדול מהחוב נמחק. המשפט שהוא אמר בסוף? אם הייתי פועל בזמן, הייתי חוסך לעצמי המון כסף ולחץ. והנה הנקודה החשובה אליכם, עכשיו. אל תחכו שהחובות יגדלו אם ההכנסה נפגעה. תבדקו אפשרויות כבר עכשיו. כי מה שקרה לדני אז, קורה להרבה אנשים בדיוק ברגע הזה.